יואו, מה קורה אנשים יקרים? ברוכים הבאים ללבלים, כאן אמיר החום המשופעל הראשי, והיום חברים, ביקורת למשחק הנהדר והאינדי, חשוב לציין מאוד שזה אינדי, A Plague Tale Innocence. אבל לפני שנתחיל בביקורת, אל תשכחו לתות לייק כי אתם מפרגנים סב ופעמון אם אתם חדשים, ויאללה בואו נתחיל. קודם כל הקדמה שתקדים את הסיפור. המשחק A Plague Tale הוא משחק אקשן אדוונצ'ר המשלב התגנבות בתוכו. בנוסף, המשחק פותח על ידי הסטודיו אסובו, ופוקס הום הם אלה שהוציאו אותו לאור. כביכול המשחק הזה נחשב משחק אינדי שפותח על ידי משהו יותר עצמאי, וזאת אחת הסיבות שהוא גם כל כך מדובר. המשחק יצא לשלל הקונסולות אקסבוקס, מחשב, פלייסטיישן ואפילו נינטנדו. המשחק הוא לשחקן יחיד וכולו מבוסס עלילה, שזה אחד הדברים לדעתי שהופכים את המשחק גם למיוחד. המשחק לא משדר לכם קפיצה למיליון אפשרויות כמו מולטיפלייר או עוד מודים כמו שהמון משחקים מנסים, הוא פשוט אומר לכם, זה המשחק, תשחקו. זה 1348 באירופה, וזו תקופה מדכאת כי אנגליה פלשה לצרפת ויש המון בלגן. ילדה בת 15 שנקראת אמיסיה דרון, שמתגוררת ביחד עם משפחתה באקווינטין. אני מקווה שאמרתי את זה נכון, ביחד עם אחיה הוגו בן החמש שחולה מאז יום היוולדו. אמא שלה מטפלת בו מגיל צעיר כי היא אלכימאית, שזה סוג של רופא באותה תקופה. הם היו עושים הרבה שיקויים ורוקחים הרבה דברים כדי לעזור לרפואה. הוגו מתבודד מאמיסיה מאז יום היוולדו, והאימא וכמה משרתות בודדות רואים אותו. הם טוענים שהמחלה שלו נורא מדבקת ומסוכנת, במיוחד לצעירים. יום אחד אמיסיה יוצאת לטיול עם אבא שלה ונתקלת בסוג של אישות מסתורית שתוקפת אותם ביער. העולם כולו מותקף על ידי מגפה שגורפת המון הרוגים, והאינקוויזיציה של הכנסייה הצרפתית מחליטה להאשים את המשפחה דרון, ובעיקר את הוגו שחולה במחלה, במגפה הזאת. אני מעדיף באמת לא להרחיב, כי מעבר לכאן זה יכול להיות ממש ספוילר. העלילה באמת טובה, לדעתי היא הדבר העיקרי במשחק, והיא סוחפת ותמיד מעניין לאן כל דבר יתפתח. הדמויות במשחק הן מעניינות, אבל בעיקר באובר אקטינג לפעמים, ויש רגעים שאני אומר, מה זה, למה הם מטומטמים? בעיקר הדמות הראשית שמדברת המון שטויות ויש לה חוסר טקט מוגזם ברוב המשחק. הוגו, האח הקטן שהוא מגזים גם, אבל אולי זה כי רוב הילדות שלו הוא היה סגור. לא יודע, משהו פה מוזר, הוא גם עובר התפתחות מוזרה בנפש שלו, שהיא לא כזאת הגיונית, בטח לא לילד בן 5? בקיצור, הדמויות אולי קצת בעייתיות בגלל הכתיבה שכתבו אותן, שוב, לא כולן, אבל הן משתלבות טוב בעלילה וזה עדיין עבר לי חלק. הגיימפליי עובד ממש טוב ביחס למשחק שאין בו הרבה גיימפליי. רוב המשחק אתם משתמשים בכל מיני מכניקות, זריקת אבנים על אויבים, זריקת אש להדלקת משואות, כל מיני דברים שהם הכרחיים להישרדות שלכם. המשחק באמת גורם לכם להבין מה עובד עם מה ואיך לעבור ממשימה למשימה. יש רגעים שאתם מרגישים שהמשחק ממש מתאים את הגיימפליי להכל, וזה ממש יפה. כי אני חושב שחשוב ליצור בלנס מתחילת המשחק לסופו, ולא פתאום ליצור קפיצת קושי ענקית, שאגב קורית בגלל שהמפתחים חושבים שלא יהיה אתגר מספיק קשה עד פה, ואז הם נופלים לטעות הזאת של להפוך אותו לסופר קשה, כי זה הסוף. שלדעתי דווקא צריך להישאר מאוזן ולא לקחת אתכם לצורת קושי מוגזמת, ופה הם שיחקו אותה. העולם אפל מדי לטעמי. אני אמרתי לכם, כשיש הרבה אופל קצת קשה לי, כי זה מדכא אותי. יש במשחק הרבה דיכאון והכל קשה ועצוב, ובאמת שאם אתם כבר שם, אז כאילו בדיכאון, אל תשחקו בזה, תבואו בגישה נקייה יותר כמו לספר או לסרט, כי המשחק מדכא בהרבה פעמים, ורוב המשחק אין תחושה שמשהו טוב הולך לקרות. העולם מלא במוות וזה עושה את האווירה נכונה, כן? מראה לכולם מה מגפה קשה יכולה לעשות, ואולי זה בגלל שמגפה שחווינו בעצמנו לאחרונה, זה גרם לי לאי נעימות אצלי, וגם כל מי שצפה בלייבים קצת הרגיש לא הכי במצב רוח טוב, בוא נגיד. בכל מקרה, הם עשו את זה ממש טוב. אתם מרגישים שיש מגפה ושתוך כדי פלישה ומלחמות ואלימות, הכל שם באמת מורגש. באווירה הזאת של העולם הם שיחקו אותה בענק. הגרפיקה של המשחק היא בסדר גמור, יחסית למשחק שהוא אינדי ובאמת יחסית פשוט. הגרפיקה הייתה לטעמי והכל דיבר באותה שפה, בין אם זה האויבים או המבנים, ובכללי כל הערים עצמן בנויות בצורה מעולה. גם גרפיקה, גם טקסטורה וגם תאורה לא הייתה חזקה מדי, ופשוט העבירה את מה שצריך להעביר לשחקן. הגרפיקה באמת הייתה משהו שהוא
לא יודע אם ראוי לציין לשבח או להגיד מצוין, אבל הגרפיקה הייתה באמת בסדר גמור למשחק כזה. לסיכום, הפלייג טייל הוא משחק שלדעתי כדאי מאוד לנסות. אפשר לומר שהמשחק עצמו לוקח אתכם לעולם באמת מעניין וסיפור באמת סוחף. הוא אולי לא מושלם והמכניקות גיימפליי פשוטות ולא מאתגרות כמו שראיתם. לא היה איזה רגע במשחק חוץ מאולי הסוף שאמרתי וואו, המשחק הזה קשה. אבל מצד שני, זאת המטרה. ככה היוצרים רצו שהמשחק יהיה, ואת זה אני מעריך. חושב שאם אני הייתי עושה פה ושם דברים קצת שונה, אולי הייתי אוהב את זה יותר, אבל שוב, זאת ההחלטה שלהם ואני מקבל את זה. אני מאוד נהניתי בסך הכל, ולדעתי המשחק הזה הוא 7.5 ולא יותר. אבל 7.5 למשחק אינדי שאשכרה הפתיע והגיע לכל הפלטפורמות. אגב, שיחקתי אותו בגיימפאס של אקסבוקס. אשכרה עוד משחק שכנראה לא הייתי משחק אם לא הייתי קונה גיימפאס, אבל המשחק גם חולק בפלוס של פלייסטיישן וגם באפי גיימס בחנות, וזה פשוט מגניב כי מלא אנשים יכולים לשחק בו, וכנראה גם מלא אנשים ישחקו בו. אפשר גם לציין שזה טוב שהמשחק הזה חולק השנה, כי בשנה הבאה כנראה יוצא ההמשך שלו אם זה לא יידחה בגלל המגפה. וזהו חברים, עד כאן הביקורת שלי להפלייג טייל אינוסנס, ואני רוצה להגיד לכם שזה ממש כיף שעדיין יוצאים משחקי סינגל כאלה, שהם פשוטים ופשוט מעבירים איזו עלילה טובה ומעניינת עם גיימפליי יחסית פשוט, ולא מסבכים הכל וגורמים לך לשבור את המקלדת. מקווה שנהנתם מהביקורת ותלכו לנסות את המשחק, כי הוא באמת משחק קליל ולא קשה, וגם הסיפור שלו מצוין לטעמי. אבל לפני שאתם הולכים, אל תשכחו לעשות לייק, אתם פרגנים סאב ופעמון אם אתם חדשים, ויאללה ניפגש בביקורת הבאה, יתאנים.